היי חברים, אני דפי מוויגן ברי, והיום אני הולכת לחלוק איתכם את המתכון לארוחת הערב המועדפת עליי. לאפה סלטים עסיסית נוטפת ומלאת כל טוב. אז במקום פיתה או לאפה אני הולכת להשתמש בעלים של חסה. כן, זה הולך להיות הלחם שלי, ואפשר לאכול מהלאפות האלה כמה שרוצים, בלי הגבלה ובלי רגשות אשם. רוצים לדעת איך מכינים? קדימה. אז מה אני אוהבת בתוך הלאפה שלי? סלט טורקי, אנחנו תכף נלמד איך מכינים בשנייה ורבע. סלט ירקות, גם הולך להיות כרובית בטחינה, raw food, מעולה מעולה מעולה. וסלט כרוב סגול. כל אלה נכנסים לתוך הלאפה ואני הולכת לפרוק בזה כזה ביסוד רגע, חכו איתי. בשביל להכין את הסלט טורקי שלנו, אנחנו נשתמש במעבד מזון. לתוכו אני אכניס 4 עגבניות חתוכות לרבעים, 8 חתיכות של עגבניות מיובשות, פטרוזיליה קצוצה, חצי בצל סגול קצוץ וקורט של כמון. ועכשיו אני אפעיל את המעבד מזון. בטח סקרנים איך מכינים כרובית בטחינה בלי מלא מלא שמן ושהיא raw food. אז אני לוקחת כרובית טריה, חותכת אותה לחתיכות קטנות ומוסיפה אותה לתוך טחינה דלילה, שהיא מטחינה גולמית, מעט מים וקצת לימון. כל הסלטים שלנו מוכנים, עכשיו נשאר רק לשים אותם בתוך הלאפה. מחזיקים את הלאפה שהצד החלק פונה אלינו, מכופפים טיפה את היד כדי שייתן לנו פה גומה, שמים מהרוטב של הסלט הטורקי, מוסיפים סלט ירקות, עם קצת סלט כרוב, גם קצת אפשר הרבה, ולבסוף את הכרובית בטחינה, ומגלגלים כמו לאפה, פול אחד לכאן, זה לא משנה כי בסוף הכל יתפשט. ואפשר לתת ביס. רוצים לראות אותי אוכלת לא לאפה אחת, 2 לאפות? אז כמו כל לאפה טובה, הביס הראשון הוא מלא בצק, או במקרה שלנו חסה. אהבתם את המתכון הזה? רוצים לראות מתכונים נוספים? תנסו עכשיו לבלוג ברי שלי, או יירשמו לערוץ היוטיוב, ויש שם המון מידע, טיפים ומתכונים ממני באהבה לחיים בריאים ופשוטים. ביי!